ברוכים הבאים למכלכלים בכיף, הפודקאסט שיגרום לכם להרוויח, ושוב האורח הקבוע שלנו והחבר הטוב שלי, דוקטור אנטון חנקין. היי אנטון, מה העניינים? מעולה, משה, מה איתך? בסדר גמור, אז מה הכנת לנו היום כמלווה אותי כאן בפודקאסט מההתחלה? מה הכנת היום? על מה נדבר? קיבלנו שאלה מעניינת בנושא של נדל"ן ובורסה. אוקיי, עכשיו נכון שאנחנו לרוב מתעסקים בפיננסים, בקטע של הלוואות ודברים כאלה, אבל השאלה היא, מה עדיף, למי מתאים ומה ההמלצות שלך בנושא? קודם כל, מכיוון שאני הולך פה לדבר על בורסה, אז בואו נתחיל קודם כל לעשות דיסקליימר, שכל מה שנאמר כאן הוא לא המלצה להשקעה, אני לא יועץ השקעות, זה סך הכל לצורך העשרה ולימוד. עכשיו שאמרנו את הדיסקליימר שהחוק מחייב אותנו ברגע שמדברים על בורסה, אפשר להתחיל. אז מה עדיף? האם עדיף כאן נדל"ן או בורסה? זה מאוד תלוי. אם ניקח עכשיו את הגילאים, אוקיי? הגילאים הצעירים, יותר קל להם להגיע לכיוון הבורסה, כי אתה לא צריך הון עצמי גבוה. אממה, אפשר גם עם הון עצמי התחלתי להגיע גם לנדל"ן. אין תשובה חד משמעית מה עדיף, צריך להיכנס לכל אחד מהאפיקים ולנתח אותם. אז מה באמת ההבדלים המרכזיים לדעתך? אוקיי, ההבדלים המרכזיים. אם אני עכשיו לא רוצה להשקיע כאן בדירה פה בנדל"ן, כיועץ משכנתאות זה המומחיות שלי, אתה מחויב בהון עצמי. דירה ראשונה לפחות 25% הון עצמי. עכשיו, בחור צעיר בן 23 או 24, לא תמיד יש לו את ההון העצמי הנדרש, אז קשה לו להיכנס לעסקה של נדל"ן. אם ניקח בורסה, כלומר להשקיע בבורסה, אתה צריך הון התחלתי, אני מדבר על הגופים הגדולים בארץ, הון התחלתי בממוצע בין 15 ל-20 אלף שקל. כלומר, האפשרות להיכנס כאן לבורסה, אני לא מדבר על בלינק ועל כל מיני דברים שהם כאילו מחו"ל. אני מדבר על החברות השקעה המסורתיות, בדרך כלל תיק השקעות, בין 15 ל-20 התחלה. אני יכול להחליף מהבנק. יש לך אפשרות להתחיל עם בנק בפחות, ויש לך אפשרות להתחיל גם במיטב דש לדעתי עם תיק של 5,000. יכול להיות, אני זוכר כשאני התחלתי אז היה בסביבות ה-20 אלף, וזה היה לפני כמה שנים. לא התעדכנתי היום בדיוק מה הסכום, אבל כן, זו האפשרות. עכשיו, סכום כזה, הוא יכול להיות כן נגיש לבחורים הצעירים. זה ההבדל הראשון. ההבדל השני זה הנזילות. עסקה של נדל"ן, אתה יודע, אתה צריך, והכסף הוא לא נזיל, אתה צריך למכור אותו אחרי שנתיים, שלוש. בורסה, כסף מאוד נזיל. קונה כאן מניה, משקיע באפיק, לא רוצה, לוחץ על כפתור המכירה, משלם מס רווחי הון, והידה, מכרתי. זה ההבדלים המהותיים, אוקיי? בגדול. יש עוד הרבה הבדלים, כשניכנס בהמשך השאלות, פה ונתחיל להגיד בדיוק מה היתרונות, מה החסרונות וכו'. אוקיי, אז אתה אומר בעצם שכל הנושא הזה של שוק ההון יותר מתאים לאלה שאין להם הון עצמי ראשוני שמספק בעצם לרכישה של נכס, נכון? נכון, נכון. ומה נגיד, אני יודע שבחיפה יש נכסים בשווי של, לא נכסים ממש, אלא שטחים מסחריים שאתה יכול להביא מחסן ב-150, ב-200 אלף שקל. גם נכסים אתה יכול להביא באיזה 200 אלף נכס התחלתי, גם בחיפה יש כאלה. זאת אפשרות, אבל פה נתתי ממש הרף הנמוך למי שאין את ה-200 אלף, אלא פה רק למי שיש את ה-20 או 30 אלף. אוקיי, ומה מבחינתך באמת ההבדל בהשפעות של השוק הכללי על שני ההיבטים האלה? כי בוא נגיד הייתה עכשיו מלחמה בישראל, לא ראינו באמת ירידה מסיבית של מחירי דיור. הייתה קצת, אבל לא כמו שציפינו. ומול זה בשוק ההון, איך כל הדבר הזה משפיע? זאת אומרת, מה הנקודות הקריטיות פה? אוקיי, אז הנקודות הקריטיות הן כאלה. שוק ההון והנדל"ן, שתיהם משפיעים מהמצב הפנים-ארצי, והבורסה מושפעת גם מהמצב הגיאופוליטי והכלכלי העולמי. אז אם ניקח את המלחמה האחרונה, היו ירידות בורסה, אבל הם תיקנו את עצמן באיזשהו שלב. הבורסה היא הרבה יותר תנודתית ומסוכנת. כלומר, מי שרוצה להשקיע, חייב ללמוד את הנושא על בוריו ולדעת איפה ואיך להשקיע. בנדל"ן, המחירים בארץ רק עולים, ואני אתקן אותך, כאן מלחמה,
באזור חיפה כשהייתה מטווחת, המחירים לא ירדו, או אם ירדו, ירדו באולי אחוז. הנדל"ן בארץ הוא אפיק מאוד מאוד בטוח, מכיוון שהמחירים מקום המדינה עד היום רק עולים. למה? נתחיל עם הדבר הראשון. אין מספיק עתודות קרקע. העתודות קרקע שלנו מוגבלות. אני יכול להגיד לך באשדוד, עיר שגרתי בה ואני גר לידה, אין היום בנייה. נגמרו העתודות קרקע של אשדוד. היום באשדוד יש מה שנשאר מתמ"א 38 או פינוי בינוי. ואני בטוח שיש עוד ערים בארץ שהן כאלה, שכבר נגמרו העתודות קרקע. ואז אנשים זקוקים למגורים. יש אנשים שמתחתנים, יש ילדים שנולדים, ואל תשכחו, יש אנשים שמתגרשים גם. וגם הצד השני, או הצד השנייה, גבר או אישה, זה לא משנה, צריך איזשהו מקום איפה לגור. אז במגורים יש דרישה גם לקנייה וגם להשכרה. וזה מה שמביא אותנו שהמחירים בארץ לא ירדו. ואם אני אבוא כאן ויוסיף את הריביות הגבוהות ואת חוסר כוח האדם, שאין מספיק התחלות של בנייה, בוודאי שזה מביא לביקוש הרבה יותר גדול מאשר ההיצע. ואז המחירים עולים. אז ההשקעה כאן בנדל"ן בארץ מאוד בטוחה. לעומת זאת, בורסה היא תנודתית מטבעה, כלומר זה מניות. אבל יש בתוך הבורסה את המדדים שהם פחות תנודתיים קצת, ואת המניות שהן מאוד מאוד תנודתיות. והסיכון פה הוא גבוה, כלומר אתה צריך להבין ולדעת מה אתה עושה. ואם ניקח עכשיו סתם דוגמה, כי זה שוב, הדיון הזה של שוק ההון מול נדל"ן זה דיון שהוא ארוך שנים. ואם נסתכל עכשיו על S&P לאורך השנים, אפשר לראות שאנחנו בעלייה מתמדת, ובשנים האחרונות הצלחנו להגיע לאחוזים של 20. מול זה, עליית הערך של נכסים בארץ, לדעתי באזור בין 5 ל-7 אחוז, תלוי בעיר, נכון? נכון, אז כאילו value for money אנחנו מקבלים פה פער עצום בין 20 אחוז ל-5 עד 7 אחוז. זה נכון שכרגע זה ככה. אמרתי מקודם שהבורסה היא תנודתית. הבורסה היא מושפעת מהמצב הגיאופוליטי והכלכלי העולמי. אני לא יכול להגיד לך שה-S&P יקרוס, כי ה-500 החברות הכי גדולות בעולם, אם יקרסו אז אין כלכלה בכלל. אבל יש תנודות, זאת פעם צריך גם להיות מותאם לאופי של הבן אדם, לאופי של המשקיע. אם תיקח פה בן אדם, לא יודע, בין 40 או 50, אני בטוח שהוא לא ישים את מלוא ההון שלו ב-S&P. אבל צריך לחשוב, כשמדברים על השקעות, צריך לאזן. אסור לשים את הביצים בסל אחד. צריך לבנות גם נדל"ן וגם שוק ההון. עוד פעם, זה מאוד מאוד תלוי גם באופי של הבן אדם. יש אנשים שהם, אתה יודע, מאוד הרפתקנים, והם אומרים, וואלה, אני רוצה S&P, מניות וכולי, הכל טוב, אני שולט. ויש כאלה שהם יותר סולידים, שאומרים, אני אשים גם בנדל"ן. אני אומר, צריך למצוא את האיזון, ולאזן בין שני האפיקים. אסור להשקיע רק באפיק אחד, וזו דעתי האישית. אני לא יודע אם אתה כן מסכים או לא. האמת שאני די מסכים, ושוב, כל נושא הנדל"ן הוא תלוי מאיזה כיוון מסתכלים. יש עוד שאלה בנושא של הנדל"ן, הרי במניות קנית, מכרת, אתה משלם בעצם את המס על הרווח. בנדל"ן, אם קנית, אתה בכל מקרה צריך לשלם מס, נכון? ואז כשאתה מוכר, אתה גם משלם מס. לא בהכרח. והשאלה היא, האם הפערים במיסוי הם הגיוניים? קודם כל, לא בהכרח. תלוי לאיזה קהל אנחנו כאן פונים. אז אני אחלק את הקהלים, בסדר? אם אנחנו לוקחים בחור צעיר עכשיו, שזו דירה ראשונה שלו, יש דירה, ואתה יודע, אני מלווה, עושה משכנתאות להרבה בחורים צעירים שמשקיעים, אני גם משתף פעולה עם חברות השקעה, ועם כל מיני גורמים בארץ, חיפה, באר שבע, ואם אנחנו כאן מדברים, אני רואה הרבה צעירים, 23, 24, שקונים דירה ב-800,000 שקל, אוקיי? שצריך להביא 200,000 שקל הון עצמי, דירה ראשונה, מטבעה, אין לו מיסוי על דירה ראשונה, אוקיי? זה אחד. עכשיו, שהוא ירצה למכור, אם יעבור 18 חודשים, שנה וחצי, הוא לא יצטרך לשלם מס שבח. עכשיו, בוא ניקח בן אדם אחר, בגיל 30,
אוקיי? יש לו כבר דירה למגורים שלו, והוא רוכש דירה חדשה, דירה להשקעה. לפי החוק, הוא צריך 50% מימון, ולשלם מס רכישה של 8%. אבל מה? הוא יכול להצליח כחליפי ועוד כל מיני דברים, אם תרצה נעשה פודקאסט על הקומבינות, איך מביאים דירה להשקעה עם מקסימום מימון, ואז ברגע שהוא מצליח כחליפי, אז הוא מקבל 70% מימון, ויש לו עד 1.5 שנה לשלם מס רכישה, בוודאי שאחרי נדמה לי 30 יום או 60 יום, זה צובר ריבית של 4% פלוס הצמדה, אבל עדיין הוא קיבל יותר אחוזי מימון, וחלק מההון העצמי שלו, הוא יכול להפנות אותו למס רכישה. בן אדם שיש לו כבר 2 דירות ורוצה את השלישית, אז פה כבר יש לו מס רכישה מ-day one, כלומר פה אין לי איזה קומבינה לעשות לו, וצריך לבדוק מה השקעתי, מה התשואה, חייבים לקחת בחשבון ולעשות תוכנית מסודרת, גם מה מס הרכישה שאני משלם, ולקחת אותו בחשבון, כדי בסוף התקופה, אני לא יודע אם זה לזמן בינוני, קצר או ארוך, האם הוא רוצה פליפ או האם הוא רוצה להאריך, שהוא ימכור את הבית, אז הוא צריך להעמיס על זה את מס הרכישה, וגם את המס שבח העתידי, כדי לחשב את כדאיות העסקה. אוקיי, אז אתה אומר שבעצם דירה ראשונה, שנייה עוד איכשהו שווה, ודירה שלישית עדיף כבר ללכת לשוק ההון, מבין אותך נכון? לא, ממש לא, ממש לא. פשוט כמו בכל דבר, שוק ההון אתה משלם מס רווחי הון של 25%. זה לא משנה איזה מניה יש לך. פה אתה צריך פשוט להכניס את המיסוי, גם בדירה שנייה שאתה משלם את המיסוי, וגם בדירה שלישית או רביעית או חמישית, להכניס את המיסוי, גם של הרכישה וגם של המכירה, לתוך טבלת האקסל שלך, שאתה עושה טבלת אקסל של כדאיות, ולהבין האם זה כדאי או לא. האם זה מוריד מהרווחיות? כן, זה מוריד מהרווחיות. אבל עוד פעם, אין מושלם. אוקיי. אז אם אנחנו מסתכלים על זה בצורה כזאת, זה נשמע כמעט כמו השקעה אידיאלית. בוא נגיד, אני כן מתחשב בכל ההכנסות, בכל ההוצאות, ובנוסף, בוא נגיד, יש שכירות, שזה אפשר להגיד שזה כמו הדיבידנד, שעליה בכל מקרה צריך לשלם מס, ברגע שזה דירה שלישית. עכשיו, זה נשמע שאין סיכונים, אבל זה לא באמת נכון. מה הסיכונים באמת, לדעתך לפחות, בתחום הנדל"ן? כי בינתיים זה נשמע יותר מדי too good to be true. נכון שיש לך מינוף, יש לך כסף, יש לך הרבה אפשרויות, אבל זה לא מסוכן? אין בכלל סיכונים? תראה, כשמדברים על דירה להשקעה, יש 2 פרמטרים סופר חשובים בעיניי, ואפילו קצת יותר, ואני אנסה לפרט. הדבר הראשון זה עיר. עכשיו, בוודאי שבתל אביב, אף אחד מאיתנו לא מסוגל לקנות דירה להשקעה, ולא באזור המרכז. אז קונים בפריפריה, חיפה, באר שבע, ראיתי גם אנשים באופקים, וגם אנשים שקנו בדימונה, אוקיי? אז קודם כל לבחור עיר. אחר כך, לראות מיקום מרכזי. אוקיי? מיקום מרכזי. כלומר, מיקום טוב, שלמשל אם תיקח את חיפה, אז יש, בעיר חיפה עצמה, יש את הטכניון, יש מכללות, יש אוניברסיטה, יש כל משרדי הממשלה, יש ים, יש נמל, כלומר זו עיר אטרקטיבית ותוססת, בגלל זה גם היא מושכת אליה הרבה משקיעים. יש שכונות ישנות עם בניינים מאוד ישנים, שהם עדיין בר השגה, שאתה לא מוצא לא באשדוד ולא באשקלון, אם אתה מחשב את אשדוד ואשקלון כפריפריה, אין מחירים בשני הערים עלו כחיפה. חיפה גם מושכת אליה הרבה אנשים, גם תיירות של פנים, וגם הרבה הגירה חיובית. יש כל מיני עולים חדשים שבאים לחיפה מברית המועצות ומאוקראינה, זה ראיתי ושמעתי, ואז כל הדבר הזה מביא שיש דרישה גבוהה מאוד לסחירות. זה מאוד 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 חשוב. כי הסיכון, מהו הסיכון? רכשת בית ואין סוחרים, ואז אתה עומד עם נכס תקוע. זה הסיכון המרכזי שקיים. וכמו שאני אומר, חשוב שבאים להשקעה, ללמוד את התחום, לשלם לאנשי מקצוע שיודעים, בלי להתקמצן, כי פה איש מקצוע, למשל בחיפה, עורך דין טוב, או מלווה משקיעים טוב, יועץ משכנתא טוב, מציל לך את העסקה. חיפה היא עיר מאוד מורכבת מכל נושא הטאבו וכו'. והדברים הללו מאוד מאוד חשובים. ברגע שיש לך אנשי מקצוע מסביבך,
שעושים את זה, שמכירים את העיר, ויועץ שמכיר את האופי וחוסר לך כסף כאן במשכנתה, זה ממזער לך את הסיכון מאשר שאתה עושה זאת לבדך. אוקיי, ואני עכשיו רוצה להכניס אותך לסיטואציה מאוד מוזרה. בחיפה עליות המחירים יחסית נמוכות ביחס לכל שאר המדינה, זאת אומרת חיפה יחסית יציבה במחירון שלה. אם נסתכל כמה שנים אחורה אנחנו נראה שהמחירים עלו, אבל לא כמו במרכז. ואז אם חס וחלילה הבן אדם שרוצה להשקיע בנדל"ן קונה נכס שהוא לא מספיק טוב, זאת אומרת נכס שיכול להיות שתכף יתחיל לעשות בלגן, ואתה לא באמת תראה את העלייה של ערך הנכס, כי המחירים לא מספיק עולים, ומצד שני יהיה לך גם מצב של דייר שהוא לא נכנס כי האזור הוא לא מספיק טוב, זאת אומרת אתה יכול להגיע לסיכון כפול, לא רק שאתה לא תאכלס את הדירה, אלא גם שלא יהיה לך מספיק עליית ערך בשביל להצדיק את כל הדברים שאתה עושה. מה אתה אומר על הסיכון הזה? תיאורטי בטירוף, כן? זאת אומרת זה לא אומר שזה מחר זה יקרה, זה מאוד מאוד נקודתי, השאלה אבל מה אתה אומר על זה? תראה, כמו שאתה פשוט יודע, אני עושה משכנתאות בחיפה, ואני רואה גם נכסים שנמכרים וגם נכסים שנקנים. אני רואה גם, אתה יודע, את 2% כיועץ משכנתה. אני אתן לך דוגמה. דוגמה שראיתי השבוע, לייב. בחור קנה נכס ב-2021, אולי תחילת 22, ב-450,000. והנכס נמכר, ממש נמכר, אני עושה כרגע משכנתה על הנכס הזה ב-850. והנכס היה מושכר כל התקופה. כבר תשואה. גם באזורים הפחות טובים מחיפה, יש לך בממוצע, אני לא יכול להתחייב, לפי דעתי, תשואה של 150,000 עד 200,000. כדי למזער את הסיכון שלך, קח איתך אנשי מקצוע, מתווכים, מלווה משקיעים, אנשים שמכירים את העיר, אנשים שחיים את העיר, שנושמים את העיר, תלמד את העיר, תקשיב להם. אם הם אומרים לך, זה נכס טוב שהתשואה שלו, ברור שהוא לא יכול להתחייב, תהיה 150,000-200,000, סבבה. היא אומר לך, זה נכס פח, אז אל תתקרב. כל הסוד בהשקעות, השקעות זה ביזנס. אין פה רגש. הרבה פעמים אני אומר, אנחנו משקיעים, אבל ראיתי והמטבח לא יפה אותו, אתה לא הולך לחקור שם רגע, אתה לא הולך להזכיר את זה. השקעות זה ביזנס, זה לא כמו שקונים דירה למגורים, שאנחנו רוצים את הבית ספר ואת המטבח ואת הסלון וכל מיני שגעונות. פה זה ביזנס, חשוב לי מיקום, חשוב לי מחיר, חשוב לי נכס שהוא במקום מרכזי, חשוב לי נכס למשל שמיועד כאן לפינוי בינוי, זה דבר שיכול להעלות את ערך הנכס לטווח ללונג טרם בצורה משמעותית. פשוט להקשיב לאנשי המקצוע שמלווים אותך. כי לבד לקנות נכס להשקעה מאוד מסוכן, לא הייתי ממליץ. בשום עיר בארץ. למה? כי נכס להשקעה לא בהכרח אתה קונה אותו בעיר שאתה גר בה, ואתה שולט בה ומכיר אותה. גם בעיר שאתה שולט אני לא בטוח שאתה לא איש נדל"ן, ואז אתה לא מכיר את כל המחירים וכולי. אבל פה שאתה קונה בעיר שאתה לא גר בה, הסיכויים להתרסק ולהגיע למה שאמרת הם הרבה יותר גבוהים מאשר אם אתה מלווה באנשי מקצוע. אוקיי, אז מצב היפותטי, בחור בן 30, דירה שנייה, יש לו בכיס 250,000. מה היית ממליץ לו? נדל"ן? או שוק ההון? לא אוהב סיכון במיוחד. חד משמעית פה נדל"ן. למה? כי נדל"ן, הסיכון בנדל"ן הוא הרבה יותר נמוך. יש חסרונות, אני לא מצייר לכם את הפודקאסט הזה כוורוד. אחד מהחסרונות של הנדל"ן זה עוד פעם לשלם גם למתווך או לחברת השקעה, יועץ משכנתאות, אחר כך אם אתה צריך כאן לשפץ אז לשיפוצניק, אחר כך יש לך את החיסרון של הדייר, דווקא החיסרון של השכירות היום, בעזרת חברת וויצ'ק הוא נפתר. אתה משלם כמה שקלים לוויצ'ק, וויצ'ק בודקים את הסוחר, רואים שהדוח נתוני אשראי שלו נקי, אתה מקבל ביטוח על הצ'קים שלך, אז באמת, בקטע הזה של הסוחרים היום, וויצ'ק נותן פתרון מעולה, אין לי מניות שם בחברה. אתה יודע, אם ישמעו את הפודקאסט, אז פרגנתי להם. מה שנקרא מוזמנים לפנות, נפרגן עוד. באהבה, פה יש לנו את זה. אבל בגדול, חוץ מהכאב ראש שמסביב, הסיכון הוא מזערי.
זה כמעט, אני לא מאמין במונח הכנסה פסיבית דרך אגב, גם בבורסה. כי בעיניי הכנסה פסיבית זה משהו שאתה לא עושה בשבילו כלום. אבל ברגע שהשקעתי כסף בבורסה, עשיתי פעולה של להשקיע כסף, זה כבר לא פסיבי. אתה גם בסיכון. נכון. או גם בנדל"ן. כלומר, זה לא השקעה פסיבית, אלא אתה מקבל כל חודש חלק מהשכירות, שנכון להיום מכסה חלק מהמשכנתה, ואם אתה מחלק וכולי, אז זה יכול להגיע גם לתזרים חיוב, אבל נגיד להיום, דירה קטנה בחיפה, שהיא לא מחולקת, או בבאר שבע, תמיד תגיע פה לתזרים שלילי, כי המשכנתה יחסית גבוהה, ותלוי מה ההון העצמי שלך וכולי, אבל עדיין יש לך once את השכירות שעוזרת לך לעשות את המשכנתה, ואת עליית הערך. ובכלל, אם יש לך הרבה הון עצמי ולקחת משכנתה מאוד קטנה, אז אתה גם בתזרים חיובי, וזה פנטסטי. ובאמת, הנדל"ן הוא הרבה יותר בטוח, הוא פחות מסוכן. עם סף כניסה קצת יותר גבוה. נכון, הסף כניסה קצת יותר גבוה, וגם זה פתיר. מעולה. אם המאזינים ירצו עוד פודקאסט, איך פותרים ואיך בונים תיק השקעה נכון כאן בנדל"ן, אני אשמח. תוכנית פיננסית כאן לנדל"ן. אני חושב שזה סופר חשוב. מאלף עד תו. כי לרוב האנשים אין את ההון הראשוני, אז אם יש פתרונות יצירתיים בשביל להביא הון ראשוני, זה משהו שלדעתי יכול לפתוח הרבה מאוד דלתות בכל עולם הנדל"ן, וזה בטח לדעתי לפחות החשש העיקרי של אנשים בתחום הנדל"ן. Okay, כי אני צריך עכשיו למצוא איפשהו את הכסף בשביל לקנות את הנכס, ואז צריך לחפש דייר, ואז צריך לשפץ, ואז צריך לעשות דברים מסביב. יש פתרונות, ואתה יודע מה, אנחנו נעשה פרק על איך בונים באמת, כלומר מאלף עד תף את כל השלבים לדירה להשקעה, ממש מאלף עד תף, כולל איך מגייסים הון עצמי והכל. נשמע פנטסטי. אז בנוסף, אם שוחחנו גם עם כל היתרונות של הנדל"ן, לגבי כאן הדוגמה של הבחור עם ה-200,000, תראה, עם 200,000 אתה יכול לקנות דירה ראשונה של 800,000 שקלים, אוקיי? אתה אוטומטית ממונף על 800,000 שקל. בורסה, למנף פי 4 את הכסף שלך, זה פשוט פסיכוטי, הסיכון הוא פסיכוטי. אז בנדל"ן הרבה יותר קל למנף את הכסף מאשר כך בבורסה. נכון שאתה צריך להחזיר את ההלוואות וכולי, אבל זה עדיין הרבה יותר. מצד שני זה מינוף שהוא הרבה יותר בטוח. זה מינוף הרבה יותר בטוח, כן, מינוף הרבה יותר בטוח, ובגלל זה גם הבנקים לדיור נותנים ריביות שהן טובות יותר מאשר לכל מטרה, וגם הבנקים לא פריירים, והם רואים בדירה כבטוחה. מדהים, אז אני חושב שנתת די סקירה על ההשוואה בין שני הדברים. כמובן שאפשר לדבר על הנושאים האלה עד אינסוף. יש אנשים שחיים רק על נושא של נדל"ן ורק על נושא של שוק ההון, אז באמת זה נושאים שאין להם מגבלה, אבל במסגרת הזמן שלנו לדעתי נתת סקירה די נחמדה ואיזושהי הצצה מאוד עניינית להבדלים. אני רואה שאתה משוחד קצת לכיוון של נדל"ן, אבל בסופו של דבר אתה איש משכנתאות, אז זה די הגיוני. תראה, לפני כשאני סוגר, אני אגיד לך, גם לכיוון שוק ההון אתה תשמע הרבה יותר קל, או נדל"ן הרבה יותר קל. גם המרצים, אנחנו כמרצים משוחדים, אם תביא לי פה יועץ השקעות, אז הוא יגיד לך, בהחלט שוק ההון, בהחלט את המדדים וכולי. ואם תביא אותי או מתווך או מלווה משקיעים, אז הוא יגיד לך בהחלט הנדל"ן. ברור מאיזה פוזיציה אתה נמצא, אני לא בא להסתיר את הפוזיציה. ניסיתי באמת כאן בפרק להיות כמה שיותר אובייקטיבי, כמה שניתן. אז חברים, אני מקווה שנהנתם. קודם כל, דוקטור אנטון חנקין, תודה רבה לך שהבאת אותי לשוב פרק בפודקאסט. אם אתם באמת נהנים מכל התכנים שלנו, אתם מוזמנים להירשם לרשימת כאן הדיוור, הלינק פה בתיאור.